עם אידיאולוגיה, כן, הולכים למכולת. מול מפלגות שמורכבות על ידי חברות כוח אדם שמספקות מועמדים. חד וחלק, שמנסות לאזן את עצמם בדיוק למקום שהציבור הישראלי העייף יכול למצוא פתרון בטרנד. המגניבים והסחים, זה מה שהולך היום. זה הרבה מזכיר לי בזמן האחרון את מה שגרצ'ו מרקס אמר בזמנו, שאל אותו, תגיד, מה זה העקרונות שלך? הוא אמר, זה העקרונות שלי, אבל אם אתה לא מוצא חן בעיניך, יש לי גם עקרונות אחרים. זאת תופעה שהיא בלתי נסבלת במערכת הפוליטית הישראלית, של זיקוקי דינור מול אש תמיד, שזה אנחנו. מול שמאל יציב לאורך כל הדרך. אין שמאל שאיננו סוציאליסטי, אין סוציאליזם שאיננו שוחר שלום, אין תפיסה חברתית מבלי שמתוכה יוצאת תפיסה מדינית, אין שוחר שלום שלא מצביע על פתרון קונקרטי, אין פתרון קונקרטי זולת חלוקת הארץ, בגבולות 67, בהסכמות קטנות מסוימות, עם חלוקת הבירה ירושלים ואת הדברים האלה, צריכים לומר נכוחה, אנחנו אומרים את זה 40 שנה. מי שישאל אותי למה להצביע למרץ, אומר כך, כי אנחנו המפלגה הכי אדומה מבחינה חברתית, ואני מבקש שתבדקו אותי בעובדות. ואנחנו המפלגה הכי ירוקה מבחינה סביבתית, ואני מבקש שתבדקו את העובדות. ואנחנו המפלגה הכי אפורה מבחינת חריצותה, אמרה את זה זהבה, עם 3 חברי כנסת במושב האחרות, בכנסת האחרונה, ועם 5 בקודמת לה, ועם 6 בקודמת לה, תמיד היינו החרוצים ביותר. מה לעשות שאנחנו תמיד אותה מפלגה? כי אנחנו כל הדברים האלה, ואנחנו גם המפלגה הכי שקופה מבחינת ניקיון כפיה. אין לנו זכאים במרץ, כי אף אחד לא נחקר בשום מקום. ולכן אנחנו היפוכו ב-180 מעלות של הערך שנקרא מרמה והפרת אמונים. אנחנו כנות ושמירת אמונים, והאזרח הישראלי יכול לסמוך עלינו. תודה רבה.